בקפה, זה נכון, אבל רבנו ארי אומר לא, זה לא חנו בקו, אלא חנה, חנה ח' נ' ה' ואחר כך קו, כ' ו', לא כ' ה', כ' ו', חנה בכ' ו', למה? חנה, כמה זה בגימטריה? 63. הסג. תחשבו בינתיים. יפה, אז יש לנו חנה, בגימטריה הסג. סג זה מה? האחור. זה מילוי שם הוויה, נכון? לא הראשון, השני. אב, סג, מה בן, נכון? הסג זה כנגד מה? אב זה כנגד חסד. שזה באמת כנגד האצילות, כנגד העולם הכי גבוה. זה אב. זה כאילו נקרא כמו אבא, חוכמה. וסג בינה. זה בינה, זה אימא. יפה מאוד. אז מה היא חנה? אימא. כמה ילדים היה לה? 7 בנים. 7. חנה ו7, כמה זה יוצא? 70. כן, חנה ו7. 70. זה 8. חנה ו7. חנה ו7 בנים. 8 אנשים. אז זה 8 אנשים. אז מתי היא נפטרה? לא כולל האבא או האבא שמש? השמיני של חנוכה. היא נפטרה האחרונה. קודם כל הבנים שלה נהרגו על קידוש השם, ואז היא אז זה אותו חנה? קפצה ומתה. אז כמה זה ביחד? 8. 8, זאת אומרת יום האחרון של חנוכה, זה כנגד? צריכים לחזור לפה. זה כנגד חנה. עכשיו כל העניין של חג החנוכה, עכשיו לא נאריך כרגע, אבל כל העניין של חג החנוכה הוא כנגד שם סג. עניין של אימא. עניין של אב ובן. בנים ואבות. אין את זה בפורים. בפורים מה אומרים? בימי? מרדכי ואסתר בשושן הבירה. לא אומרים מרדכי בן יאיר. אבל בחנוכה אומרים בימי מתתיהו בן יוחנן. ואחר כך חשמונאי הוא בניו וכו'. כל העניין של חנוכה זה אמא ובנים. נדבר על זה נרצה השם. זה עניין שזכה שמואל. שמואל הוא לא סתם יצא שמואל. זה הכל בזכות אמא שלו. חנה, התפלל חנה. והיא גם התפללה על החשמונאים בתפילה שלה. איך היא אמרה? איך היא אמרה? חכה, חילה. ותתפלל חנה. בסוף. אחרי רבת אמין רגלי חסידה בשמו. לא. אחרי רבת אמין ולעלה? לא. אחי להזוג. צבאות, יקרא לה של צבאות. ותן עוז למעקו. לא. עוד ניסיון אחרון. תקראו מההתחלה וזהו. חכה, הרב נתן לנו זמן, השני אחרון קצר. חכה. כחשב וחושך. קמתי כחשב וחושך. חושך, משהו עם חושך. אל תשמחו ידתי לי, כי נפלתי קמתי. כחשב וחושך השם אור לי. הנה, אור, חנוכה, נו. שלים. מהשפוט רים אביון אולי. לא, קשת גיבורים. קשת גיבורים חטים. איפה זה? זה החוטים. ונשאלים עזרו חי. אומר שם התרגום, תרגום יונתן. קשת גיבורים זה גיבורים. איך כתוב לו? אלכסנדר מוקדון, מקדונאה. קשת גיבורים, מקדונאה אומר שם התרגום. מסביר רש"י שזה היווניים. קשת גיבורים חטים, מה זה חטים? כמו החוטים. הקשתות שלהם, הכתילים שלהם לא מגיעים אלינו, ברוך השם. קשת גיבורים, חוטים, ונכשלים זה החלשים, זה כמו החשמונאים, עזרו חי. אז היא התפללה כבר עליהם, ולכן הם באו לפה. כן, כמובן, הם הבינו את הסוד הזה, שהתפללה עליהם, אז הם באו לפה, והתפללו כאן. אז חנה, כן, זה אימא. ובמילא יש בנים, ולכן כל העניין של חנוכה זה הכוח של מתתיהו להשפיע על הבנים שלו, לצאת למלחמה. במילה אחת הוא אומר להם, הם יוצאים למלחמה. זה תיקון שכתוב שמי שזהיר בנר, אבי לו בנים, תלמידי חכמים. בראשונים, בריף וזה, בגאונים, כתוב שזה נר חנוכה. כל הזר בנר חנוכה, אבי לו בנים, תלמידי חכמים. מה קשור? כי בנר חנוכה אנחנו לומדים איך להיות אב ובן. איך אבא אומר לבן שלו והבנים שלו מקשיבים לו. זה מתתיהו, כן? זה מתנה גדולה, דבר כזה. לכן, כתוב שיוחנן, הוא עשה את הכל. מתתיהו בן יוחנן, והבן שלו היה גם יוחנן בן מתתיהו. נכון? וכתוב שם במתתיהו שהוא אמר לבנים שלו, כל אחד, שמעון אתה כנגד שמעון, יהודה אתה כנגד יהודה. אלעזר אתה כנגד פנחס בן אלעזר, יונתן אתה כנגד יונתן בן של שאול. אבל יוחנן מה אמר?
אתה כנגד אבנר בן נר. לא הבנתי מה הקשר אבנר בן נר ליוחנן. כל השמות מתאימים. אבנר בן נר, יוחנן לא הולך. נדבר על זה אחר כך, אבל על כל פנים, מה זה אבנר בן נר? כשהאב הוא נר, אז מה הבן? בן נר. הוא בן נר. זאת אומרת, צריך להתנהג כמו נר, להיות דוגמה של חמימות, אהבה והתלהבות בעבודת השם. אז מה יהיה הבן? גם מתלהב. גם יהיה נר. ולכן יוחנן, דווקא הוא היה הבן השלישי, לפי סדר הדורות, הוא היה הבן השלישי. למה חיכה לשלישי ולא הראשון? כנראה שהם נהגו כמו אשכנזים, שלא קוראים לבן על שם האב עד אחרי שנפטר. כשנפטר יוחנן כהן גדול, קראו לנכד יוחנן. אז הוא אמר לו, מה? האב שלי נר, הבן שלי נר. ולכן באמת יוחנן, הוא עשה את המרד, הוא עשה הרבה עניינים, גם הבנות שלו, יהודית, חנה, הם היו הבנות שלו. גם כן, עניין של חנה מופיע בחנוכה בנס, שהיא יצאה על המרד. אז יהי רצון שזכותם תגן מעדנו ונזכה לגאולה שלמה.